בוקר טוב, אני שמח לפתוח טיול נוסף בסדרה של חנוכה שמח, כמובן, סליחה, חנוכה שמח. אני שמח לפתוח טיול נוסף של עמיתים לטיולים בסדרה של מעלות ומורדות במדבר יהודה. אני אחדד את הנושא של מדבר יהודה יותר מאוחר בדברים הגיאולוגיים. למעשה, היום אנחנו נעשה מורדות ועליות, או מורד ועלייה. היעד שלנו בטיול, אתם רואים את המסעית נוסעת על טריק אבו ג'ורג', אנחנו נחצה אותה בהמשך, ולכיוון המיושבת הגדולה ששם, אוקיי, אתם רואים איפה שהולך עכשיו היהודי היקר הזה לאיבוד, רואים מגדל, שם אנחנו נסיים. בסדר? לא ידעתי. מעל עזריאל. ובכן, אנחנו נמצאים כאן עכשיו במדבר בית אבן. לכל עיר שישבה על קו הרכס, ואתם רואים פה בקו הרכס, כולם מזהים את האיגלויים, את הקרמבויים, קרמבויים, חורף קרמבויים של ארבע... כשאני הגעתי לפה לראשונה, פאונטי. התפעמתי כי... כי? על מה אנחנו יושבים? על ממצא ארכיאולוגי, על אבנים. נו, קדימה, תנסו להפעיל את הדמיון יותר, קדימה. מגדל שמירה. מגדל, אוקיי, מיצד. מגדל שמירה. מבית, אוקיי, שימו לב. אתם רואים את הריבוע? את רואה משם, תתארי מה את רואה בקיר הזה. אולי לא כל כך מסוטטות, אבל יש אבנים, יש כמה נדבכים, איזה גובה? שלושה נדבכים של אבנים ענקיות. אם תסתכלו, תוכלו לראות את קווי המתאר הריבועיים של המצד הזה. וכשראיתי אותו אמרתי, וואו! איפה ראיתי דברים כאלו? לחייך! אז חבר'ה, אצל יוחנן אהרוני, שחקר את התגובות הקדומות, יוחנן אהרוני ובנו רוטנברג, עברו על מדבר יהודה, כתבו את בעקבות מלכים ומורדים במדבר יהודה, ושם אנחנו רואים את המיצדים הללו עם האבנים הענקיות האלו שבנויים ברחבי המדבר. הם יושבים על הדרכים הקדומות ולא רק. ואז שאלתי את עצמי, אוקיי, אוקיי, יש לך פה מבנה מיצד, איפה הייתי שם מיצד? יאללה, תגידו לי איפה אתם שמים מיצד. למעלה, שם, ברימונים. נכון, למעלה שם מעלינו כרגע יש מנזר ענק, יפהפה, למי שרוצה לראות שמור היטב בתקופה ביזנטית. איפה זה? לא רואים אותו מכאן, הוא נמצא בקצה ליד העץ הזה שם. אוקיי, או נשים אותו ליד דרך. הדרך הקדומה, ואני אדבר עליה בהמשך, לא עברה בדיוק בנקודה הזו שטריק אבו ג'ורג' חוצה אותנו, אתה יכול להסתובב ולראות את הטריק, יש שם רכב, אלא טיפה יותר מדרומה. אז זה מה שנקרא בעברית צחה נשתהין נשתהר. אמצע גב גובה, מה זה עושה כאן? חווה חקלאית, הלאה. בני ישראל. אוקיי, זו התשובה הקלאסית, בני ישראל. אני תכף אכנס לאיזה בן ישראל מדובר אולי. ילדים, לחייך. התיישבות. עדיין התיישבות לא מצדיקה מגדל שמירה כזה, מסיבי, רציני, שרואים שמי שבנה אותו זה לא בן אדם בודד, לא משפחה, בנה אותו שלטון עוצמתי. מה יש כאן? חשמונאים. אני לא שולל מחנה צבאי, אני אומר כן, יכול להיות שכאן היה מי שחלקל את השומרים, והשומרים שמרו גם עליו, וכאן עברו, נדבר על זה אחר כך. אבל, למה פה? שומר על מה? על מה? על הדרך! האזור הלא נראה. קדימה, חבר'ה, תהיו יותר יצירתיים. ויהי בן עוזיהו מגדלי בירושלים, ויחזקם, בום, בום, ויחזקם, בום, ויהי בן מגדלי במדבר, ויחצוב בורות רבים. מי אמר בורות מים? הנהל, שתי נקודות. מי זאת הנהל?
יש לי נכדה כזאת. ובכן, חבר'ה. גם לא יש. חבר'ה, יש לנו פה לא בור, מים. יש לנו פה מאגר ענק. יוסי כרמל באהבה. מאגר ענק. ואם שרתי על עוזיהו, אז זה בדיוק מה שכתוב על עוזיהו. עוזיהו המלך. ש... בדברי הימים. דברי הימים ב... ישבתי על הכיסא שלו. אוקיי. ויבן נגדלים במדבר ויחצוב בורות רבים כי מקנה רב היה לו ובשפלה ובמישור עיקרים וחורמים בערים ובכרמל כי אוהב אדמה היה. ובכן, מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זה מאגר מים ששרת את העדרים פה, שרת את העוברים בדרך החשובה הזאת, שאחר כך אני אגיד למה. איפה המאגר, חזי? איפה המאגר? איפה המאגר? אז עוד רגע אנחנו נרד אליו, אני כבר אגיד מה אנחנו נראה. מהו אגר? אוקיי. אז בהחלט מצאתי גם את התעלות הניקוז. חנוכה תפשין פי בית. שאספו את מי נגר השיטפונות על המדרונות כאן, אל המאגר שנמצא ממש צבוד אלינו מתחת. מה אנחנו נראה? כשנרד למטה מעט, רגע, לפני כן, תיארוך, תיארוך. שי בר, שזכה להחליף את דוקטור שי בר, שזכה להחליף את אדם זרטל, דל. זיכרונו לברכה. דיברתי איתו, מושר. הוא עשה את אדם זרטל התחיל בסקר במנשה, עבר לאפרים, ועכשיו הסקר עוסק בשטח שמצפון ליריחו ומערב אלינו. הוא הגיע לכאן, וכששאלתי אותו, תגיד, אני הגעתי לפה, התיאוריה שלי היא כזאת, הוא אומר לי, זה תקופות קלאסיות. אמרתי, זה דוקטור חזי הורן. אמרתי לו, תבדוק לי בבקשה, כי אני מתרשם מאוד מהמקום. בדק לי בסקר וכתב לי בחזרה, היי, היי, המצד ומפעל המים הם כנראה הלניסטים. באתר גם קרמיקה בברונזה קדומה וברזל 2. חבר'ה, אם יש פה את כל הדברים הקדומים יותר, אני כן תולה את זה בקדום יותר, ואני תכף אראה לכם. אם זה הלניסטי, אז יכול להיות וטרני. בסדר, הכל מסתבר, הכל מסתדר יפה. יש כאן גם, אחרי זה אני אסביר עוד משהו. אבל מסתדר לי גם עם התקופות היפות והטובות של עם ישראל כאן בארצו. לגבי מה נראה. אנחנו נראה חוליית בור ענקית, אמתנית ממש, שהתבקעה. היא התבקעה לפני שנים רבות, כיוון שהפטינה, הכיסוי שלה, אתם תראו שהוא מאוד מאוד עתיק. כבר עבר הרבה הרבה דורות בשברים. החוליה מכילה שוקת. מלכתחילה, כשבנו אותה, בנו אותה עם שוקת מובנית. מתחת נמצא קפסולה, מערת קפסולה שמתויכת בשכבות רבות של טיח. אנחנו ניכנס אל תוך המערה, ואת כל מי שיש לו פה פנסים שיוצאים פנס, אבל רואים גם בלי זה, אבל כדאי גם פנס. חייך. היה שם קיר שסגר את פתח המערה, ובעצם יצר מצב, כמו שתיארתי, של קפסולה. המערה מתויכת, מלכתחילה אתם תראו אבנים שטוחות, שמשמשות כרובד הבסיסי, עליו יש טיח הידראולי, טיח בורות, טיח אטום, שהשכבות הראשונות שלו הן עפרפרות ושחורות, וזה מכיוון שבתקופות קדומות השתמשו באפר, אפר מדורות, כדי לאטום, ויותר מאוחר, אתם תראו שכבות יותר עליונות, שהן יותר אופייניות לתקופות ביזנטיות, שמכילות חרסים ושברי חרסים וחרסים כתושים, ואז הן הרבה יותר אדומות. תסתכלו, בקיר שם. הלבנות זה הלניסטיות? הלניסטיות זה הלבנות, אנחנו רואים את זה באמות המים, גם לכיוון באמות המים למיניהם של התקופות הקדומות. אז אולי זה אלכסנדר ינאי. הכל יכול להיות, אלכסנדר ינאי, הכל, אין לנו מידע. לנקודה זו, שימו לב לעוד דבר. הטיח עולה כלפי מעלה והיה טייח גם את התקרה.
התקרה כמובן התמוטטה, אבל אתם תוכלו לראות את שכבות הטיח העולות. אני מציע להשאיר פה את כל הציוד ולרדת רק עם פנס. ומצלמה, ולהתרשם, לעבור כאן ליד הקיר ולראות את מה שהראיתי כאן. תראה למצלמה, תראה למצלמה. את המבנה המרשים הזה של המיצד. זהו, חזי. זהו. איפה הגללים של טורף, נכון? טיטן. בדרנים יש פה, בדרנים. זה טיפ שחרים, עוד לא מוכן. צבוע, נו, חזי, צבוע. לא, לא, זה לא צבוע כי זה שחור. זה מי גשמים כל המים? כל המים שהגיעו לכאן זה מי גשמים, זה מאגר ענק. גם בזווית הזאת לנדבר זה המון. תחשוב שכאן אתה לא... הרחבה של נריה. שוט. טוב. אנחנו נראים לך מוזניחים. יאללה. כמה שנים אתם פה, נריה? אנחנו פה שנתיים. עם העדר אני 10 שנים. הייתי בכוכב השחר. ועברנו... וידאו או תמונה? קצת מערב של רימונים. והתקדמנו לפה. פה ברוך השם, צריכים קצת לך להתקבע. אם זה נקרא להתקבע. זה להתקבע, תשמע, תבדוק, יש לכם מים, יש לכם... חשמל אפילו סולארי יש לכם. אפילו תרנגולות. הילדים גדלים פה. יפה מאוד. העדר, עכשיו אנחנו, העדר שלנו חי רק על המרעה. כאילו אם אין מרעה, כמו עכשיו למשל, אז או שצריך ללכת רחוק. יש לכם עיזים, כבשים? אתם מוכרים? וכמה פרות? 50 פרות. 50 פרות, 300 כבשים. יפה. אתה... את חבל מחזיקה את עצמה כלכלית? זה חבל למה? אתם עושים בו חלב? בשר. חלב עשינו פעם, אבל עכשיו אין חשמל. אז מה אתה... אוקיי. ובכן... אנחנו נמצאים על הדרך הקדומה, לא טריק אבו ג'ורג', שזה הכביש שעובר כאן, שהוא בריטי, תחייך. ירדני, נבנה על ידי נסיך הגליל, ניהל את הסירה שלו נסיך הגליל, מי שהיה, אביר הגליל, סליחה, דאר אל עומר, דאר אל עומר, מי שהיה מי, לא, לא, סליחה, אביר הגליל, תיקון, אביר הגליל, הוא היה מפקד כלא עכו, הוא הבריטי שפיקד על כלא עכו. לא בו אני רוצה להתייחס, לא על זה אני רוצה להתייחס. מי שרוצה לקרוא מאמר מאוד יפה של יהודה זיו על הסיפור של טריק אבו ג'ורג' וקצת טריק אבו הינדי שנמצאת מדרום לנו, שילך לספר זאב וילנאי וימצא שם את הדברים. אני רוצה... כל באתר הוא כתב בעונג שבת. אה, אוקיי, יפה. אבל אני נמצא על הציר העתיק. מי שרוצה לחפש את הציר העתיק יכול למצוא אותו בעמוד ענן, הוא עובר למפה של ה-PF ב-1870 ומשהו, 80 ומשהו, ומקבל דרך שכתוב עליה Roman Road. עכשיו אין סתם Roman Road. יש ציר שהולך מיריחו. מתמטיה במאה ה-19 זה היה? כן, פה עבר הציר. רגע, שימו לב, כדי לסיים... מי הוציא את ה... את ה-PF? זה לא הווילסון, שיש לי בבית. זה PF, זה משהו אחר. ובכן, Palestine Exploration Foundation of Found. Imagination. והם ישבו בלונדון, עשו הרבה עבודה כאן, והם לא עשו אותה רק בגלל שהם רצו את ארץ הקודש, גם בגלל זה. אבל כמו, לא, הפרוטסטנטים מוכווני ארץ הקודש, כשעם ישראל יושב פה, יגיע גם המשיח. זה ככה, הם והאמריקאים שרקו את ארץ הקודש, אבל הם עשו את זה כדי למפות לקראת מה שקרה כאן, במקום הזה, אחרי שני דורות, הכיבוש הבריטי,
וכוחותיו של אלנבי שזרמו בכיוון הזה. אבל למה, מה אני רוצה להראות לכם כאן? אחד, שימו לב לגבוליות אבן הללו, רגמי אבן, רוג'ומים, הם מסמלים גבולות חלקה. אני כאן מראה לכם אבל משהו שהוא לא חלקה אלא משהו שהרבה יותר מתמשך. כאן עברה הדרך, אני לא יכול להגיד בדיוק כאן, אבל זה המקום של הדרך הקדומה. עכשיו כשאני מדבר על דרך קדומה, אז בואו נראה רגע. צד אחד זה יריחו, צד שני זה גב ההר לכיוון בית אל, נכון? הרבה יותר מזה. אני חוזר לעוזיהו. עוזיהו ידידנו. ידידנו, מלך ישראל. מלך ישראל עשה חיל. מלך יהודה. מלך יהודה עוד לפני... מלך יהודה, סליחה, לא מלך ישראל, מלך יהודה, נכון. והיה לו חיל גדול, ואני לא אפרט כאן ולא אקרא את כל ה... ילדים לעשות שלום, ילדים. ילדים. אבל שימו לב, הוא כבש... לעשות שלום, לעשות שלום. את כל הפלישתים, עבר הירדן ואדום, והקים מצודה גם בעציון גבר, זאת אומרת, הוא שלט בדרכי המסחר גם לכיוון ים סוף. כל המשולש הענק הזה. אבל המשולש הענק הזה הוא הרבה יותר מזה. מולנו אנחנו רואים את הרכס הענק של עבר הירדן. שימו לב, כל הרכס הגדול הזה, עליו עוברת דרך המלך. דרך המלך שהולכת ממדבריות ערב אל דמשק ואל מסופוטמיה. וכשאני שם את הדרך בכיוון הזה אני אומר, היא לא סתם יורדת ליריחו. היא ממשיכה למעלה, עולה לעמון, לרבת עמון. ומשמשת לאורך הדרך, יש מים כמו שאנחנו ראינו. אז יש מים ביריחו ויש מים כאן. והדרך ממשיכה פה למעלה ועולה לגב ההר. דרך טייבה. קצה, יש שם כמה דרכים שמסתפחות קצת, הולכת לבית אל ויורדת למעלה בית חורון ואל הים. זאת אומרת, אם אני רוצה לקשר ולהגיע לנמלים בדרום, במערב, אני עולה כאן, אגב גם פה יש בו מים, בידינו. עולה כאן ומגיע עד הים. עכשיו, כדי שנשאר לנו מלך אחד היום, אז מלך אחד ליום, עוזיהו, התחלנו איתו, בוא נגמור איתו. מה היה גורלו? מסכן. הצלו שלי. ובכן, גבה ליבו. לא כך כתוב בתנ"ך, אבל גבה ליבו. ואז הוא נכנס לבית המקדש. והוא... מה על ערבי? קטורת, והכהנים רצים אליו. וישאף עוזיהו, ובידו מקטרת להקטיר. ובזעפו... עם הכהנים, זאת אומרת על הכהנים, והצרעת זרחה במצחו. ויבהלו משם, וגם הוא נדחף לצאת, כי נגעו אדוני. ויהי עוזיהו המלך מצורע עד יום מותו, וישב בבית החופשית מצורע, כי נגזר מבית יהודה, מבית השם. ויותם בנו על בית המלך שופט את עם הארץ. ויתר דברי עוזיהו הראשונים והאחרונים כתב ישעיהו בן אמוץ הנביא. וישכב עוזיהו עם אבותיו, ויקברו אותו עם אבותיו בשדה הקבורה אשר למלכים, כי אמרו מצורע הוא, וימלוך יותם בנו תחתיו. ולא סתם בחרתי בעוזיהו, כי אחד הממצאים המעניינים שנמצאו באוספים של הכנסייה הרוסית בהר הזיתים, אחד הכלי הספים הדברים המעניינים נמצא במוזיאון ישראל ולא יודעים מאיפה הוא הגיע וכתוב בו בצורה פשוטה לך עתית תמי עוזיהו מלך יהודה ולא למפתח יענו לכאן הובאו עצמות עוזיהו מלך יהודה ולא לפתוח ואם היינו יודעים מאיפה הדבר הזה הגיע היינו יודעים איפה נמצאים קברי בית דוד. קדימה ממשיכים. למה אפשר לדעת? עוברים לנושא אחר לגמרי. כדי להבין במה מדובר, קח את המקל הזה, כאן על הטיפה הקרובה אלינו אנחנו רואים מתחם עגול. אנחנו רואים מתחם עגול שעוד מעט אנחנו נגיע אליו,
וכדי להבין אותו, אני אלך מכאן, קצת צפונה, להר עיבל. כולנו מכירים את המזבח של הר עיבל. שאריה בורשטיין אומר שזה לא מזבח. מעטים מאיתנו... אדם זרצל. מעטים מאיתנו יודעים שהוא יושב בתוך מתחם, בעל צורה סגלגלה, שלא מתחשב במתאר השטח, ויוצר מעין כף רגל סביבו. בנוי מקיר, מקיר נמוך שתוחם אותו. המאפיין, מי ששם עין על המזבח היה כמובן אדם זרטל שלנו, זיכרונו לברכה. ובעקבות הממצא הזה של המתחם הזה והמזבח, הוא מצא מספר מתחמים בעלי אפיון של כף רגל, גם מתחת לאלון מורה. ליד ארגמן גם. גם ליד ארגמן, יש שם גם מזבח. גם ליד יפית, גם ליד מסועה. ובעצם מצא מתחמים על גבי מתחמים. והמאפיין של המתחמים הוא מאוד מעניין. יש לו קיר, כמו שאמרתי, חומה נמוכה, כפולה, ומאפיין של כף רגל. כל המתחמים הללו, עוד רגע, כל המתחמים הללו מתוארכים לתקופה של ההתנחלות לכיוון תקופת המלוכה, זאת אומרת אזור התקופות שבהם עדיין לא, הבני עם ישראל לא היה מוכוון לירושלים ולמקדש. ואז אדם זרטל ממשיך ומחפש, כאשר בכל המתחמים, אם לא אמרתי, יש להם עוד כמה מאפיינים. תראה. רגע. מאפיין חרסים, שהוא לא חרסים של כמו שעכשיו אכלנו, השארנו שקיות ניילון, נכון? יש לנו כל מיני דברים שמאוד אופייניים למקומות, יישוב, מחיה, מה משתמשים, באיזה חרסים משתמשים שם. פה מדובר בחרסים בעלי אופי אחר. תציג אותו לכיוון הפולחני. דבר שני, יש להם מעליהם אזור ישיבה נרחב. אתם יושבים עכשיו באזור של המכובדים, אבל ניתן להושיב מעליהם שבט שלם פה על המדרונות כדי לראות מה מתרחש במתחם. וכמו שאמרתי, גדר כפולה, או לא אמרתי, גדר מסביב היא כפולה, זה קיר כפול נמוך. ואז אדם זרטל עובר על המקורות, וכאן אני לא אכנס למקורות השונים, והוא מוצא שיש, מחפש משהו שיכול לאחד בין, להופיע בתנ"ך כמובן, ומגיע למושג גלגל. הגלגל שבו מל יהושע את עם ישראל בערבות יריחו, גלגל שמתחת לאלון מורה, גלגל של שמואל, גלגל של, בקיצור, יש מספר גלגלים שהם כנראה בהחלט איזושהי תפיסה של מחנה או של אתר התכנסות שבטי. ואז הוא מגיע לעוד גלגל שנמצא בקרבת מעלה אדומים מנגב לנחל, וכאן הוא כבר לא עושה את זה ברגל, תזכרו שבאזור הזה הוא עוד לא היה ברגל. הסקר של שי בר שממשיך אותו מתנהל עכשיו כאן באזור הזה. ומה שהוא עושה, הוא מסתכל על תצלומי לוויין. ובתצלום לוויין הוא קולט מבנה דומה, שימו לב, זה הצורה שאני ציירתי כדי לקבל את הסכמה, זה שוכב ככה, כן? קיר כפול, צורת כף רגל, וזה יושב כאן מולנו. עוד מעט נגיע לזה. ואדם זרטל קולט את הדבר הזה ומתאר בספר שלא מצאתי אותו כי כנראה הוא לא יצא על אתרי כף הרגל. הוא כותב ככה: נשענתי אחורה והלב החסיר פעימה, פשוטו כמשמעו. כך קורה כשמתגשם רצון עלום, תקווה נסתרת, חלום. מול עיניי הצטייר אתר סנדל או כף רגל שאי אפשר היה להתעלם מצורתו. ישבתי מול המחשב,
הגדלתי והקטנתי את התמונה, והדבר החדש לא נעלם. לא, אין זו טעות. לא חלום, לא הזיה. ובכן, זה מה שאדם זרטל תיאר כאשר הוא גילה את זה בתצלום אוויר. לגלגל הזה אנחנו קוראים גלגל רימונים, וגם אם אנחנו טועים ואין מדובר בגלגל אמיתי של... מדובר באתר קדום, שאנחנו נמצאים בתוך נחלה של איזה שבט, חבר'ה? איזה שבט פה? בנימין. בנימין, יפה, בנימין. אז ככה, אנחנו נמצאים בתוך שבט בנימין. ייתכן ותחשבו שלפני 3,000 שנה וקצת, ישבו כאן כל שבט בנימין, כאן למעלה על המדרון, והמכובדים ישבו בדיוק איפה שאתם אכלתם עכשיו, וצפו בתהלוכה טקסית שייחדה את השבט, שהתקיימה כאן בתוך האתר היפה הזה. אנחנו נקום עוד רגע, ניגש לשם, נעשה סיבוב, נבין את הקיר הכפול, נבין את הצורתיות הכללית. החפירות שאתם תראו הן חפירות שבוצעו לפני כחצי שנה על ידי שי בר, והיו חפירות לפני כן, כאן אני חושב שדרור בן יוסף. מה שקורה כאן, התיארוך הוא, נקרא לזה, כדור כמו שתיארתי קודם, ויש גם קצת חומר מהתקופות הקלאסיות, אבל זה ממש שימוש משני כנראה. אולי כגורן, שימו לב, גורן. זה כף רגלך? זה כף רגלך, זה כף רגלך. כל מקום שיש לזה, מי שרוצה, שיעיין אצל אדם זרטל. בכתיבה, בספר שלו, זה, איך קוראים לספר של יישוב עם נולד. עם נולד, יפה, עם נולד. ויקרא לגבי ההיבטים השונים שהתנכים של אתרי כף הרגל והמשמעות בשליטה בארץ ובהנחלתו של הקדוש ברוך הוא, כף רגלו של אלוקים הדורכת כאן על ארץ ישראל, על האדמה. כמובן, כל מה שקשור לנעלי לרגל, מאוד פשוט לנו כשאנחנו רואים דבר כזה. וכמו שאנחנו קולטים, אם אנחנו מדברים על נניח להסתובב סביב זה, אז חג, זה כמובן מסתובב מסביב לזה. וזהו. אנחנו הולכים לשם, כאשר אחרי שנעשה נגיעה קטנה ונראה את השטח, אנחנו עוברים מהפאזה התנכית לפאזה הגיאולוגית. כאשר בנקודה הזו אני רוצה שאחר כך תמשיכו איתי, לא עוברים אותי, לא רצים לפניי, נותנים לי להוביל, כי יש לי משהו מסוים כמו שעשיתי לכם בפעם הקודמת על בור המים. יאללה. ברכת המזל. טייל בסלוודורה, הגיע מעל המפל אחרי גשם. שחזי זה לפה. וחבר'ה, מה שקורה אחרי גשם, אתם רואים איפה שהם נמצאים מתחת, אתה לא יודע מה יש מתחת, או אתה לא יודע מה אין מתחת. מתחת יכולה להיות אבן אחת, סלע אחד, ומתחתיו תהום. אבנר נפל, הסלע נפל מתחתיו, אבנר צלח למפל ונהרג, לידו נשארה החברה שלו. אז רבותיי, אני ממש מזהיר את כל המטיילים. אתם לא יודעים מה קורה מתחתיכם. אחרי, במצב רגיל, אבל אחרי גשם עוד יותר גרוע. אל תעמדו על סלעים במקומות מצוקיים אחר גשם. זכיתי לטייל עם אבנר. בחור טוב, ממש בחור מקסים. וזה גבוה מקסים. ואל תתפתו להסתורות ברחוב. לא, אתה תעשה לי פה, אין כיף לב אתה עושה לי. די, הולכים. למה תמיד יש? למה תמיד? זה של נטפליקס. הוא אמר דביר, מדבר. HBO, 8 סדרות. עכשיו, סדרה שלא הייתה, לא הייתה כמוה מאז ומעולם, מי שלא ראה לרוץ לראות. אתה יכול להתקרב קצת? אני לא יכול, כי יש פה הרבה אנשים. את יכולה להתקרב. אני לא יכולה. בדיוק, כל משחקי הכס, חברים, זה פלגיאט לסופר ספר מכבים א', ואני אוכיח לכם את זה. פלגיאט, זה פלגיאט, העתקה ספרותית. והסיפור הוא כזה, אנחנו את סיפור החשמונאים, את סיפור החנוכה,
אנחנו מסיימים בשנה הרביעית של המרד. משחררים את בית המקדש. נס הר הבית הטמא. מקדשים בחזרה את המזבח, נס פח השמן שלו מים. שמה בירוק, מלי תנפנפי בידיים, יש מלי, כל הכבוד. ובכן, זה בור המים, אבל אין הבור מתמלא מחולייתו, כך כתוב. ולפיכך, הבור צריך את הספקת המים מן המדרונות. אז יש פה מערכת כפולה, שימו לב. מערכת אחת, אתם רואים את תעלה למעלה. תהל, שנמצאת למעלה שם, וידידינו... דביר. נמצאים על תעלת האיסוף של המדרונות. כאשר מתחת אוריה, תתרומם תרים, תעשה, תנפנף ידיים. זה אוריה. אוריה נמצא על סכר. סכר שתוחם את הוואדי ואוסף את המים שזורמים בתוך הוואדי ומתעל אותם אל תוך התעלה התחתונה שמתחברת איפה שדביר נמצא, ותעלה אחת כדי ללכת אל הבור. זאת אומרת, גם איסוף של נגר עילי במדרונות וגם איסוף של הוואדי עצמו, שניהם מתבטאים כאן בקטע הזה וזורמים אל תוך הבור. ליד הבור כמובן יש בור שקיעה שמשקיע את, את הסחף. הבור מתמלא יפה. עכשיו היא בתיק שלי. לא, על הרצפה. ובנוסף יש נוצות, ובנוסף יש עצמות, ובנוסף יש... דורש. זה מספיק. ובכן, לגוש הזה לא קוראים קאקי. קוראים לו צנפה. צנפה היא לא קאקי. קאקי יוצא מאחורה, מהצד הזה. צנפה יוצאת מקדימה. עכשיו, למי יש, נכון, זה קי, אבל זה קי גושי. של דורס. של דורס. עכשיו, למה שדורס יהיה קי? כי הוא אכל אחר. ובכן, דורס צריך לעוף. דורס, כל טיפת משקל תפגע בתעופה שלו, תפגע ביכולת הציד שלו. ולכן, הילדים הגיעו. ובכן, צנפה. היא קקי, היא קי של מה שהדורס אכל, עיכל בקיבתו, יצר מזה גוש של, של עצמות, של נוצות, של אור ו... לא אור, אבל שערות, פרווה, ואת כל זה הוא מקיא כגוש אחד, ואני אוסף את הגוש הזה וקוראים לזה צנפה. ובכן, צנפה.